פרק כף דלת. הנה אדוני בוקק הארץ ובולקה, ועיבה פניה והפיץ יושביה. והיה העם ככהן, כעבד כאדוניו, כשפחה כגבירתה, כקונה כמוכר, כמלווה כלווה, כנושה כאשר נושבו. היבוק תיבוק הארץ, והיבוז תיבוז, כי אדוני דיבר את הדבר הזה. אבלה נבלה הארץ, ומללה נבלה תבל, ומללו מרום עם הארץ. והארץ חנפה תחת יושביה, כי עברו תורות, חלפו חוק, הפרו ברית עולם. על כן עלה אחלה ארץ, ויאשמו יושבי בה. על כן חרו יושבי ארץ ונשאר אנוש מזער. אבל תירוש ומללה גפן נאנחו כל שמחי לב, שבת מסוס תופים, חדל שעון על ליזים, שבת מסוס כינור. בשיר לא ישתו יין, ימר שחר לשותיו. נשברה קריית תוהו, סוגר כל בית מבו. צבחה על היין בחוצות, ערבה כל שמחה, גלה מסוס הארץ. נשאר בעיר שמה, ושאייה יוקת שער. כי כה יהיה בקרב הארץ, בתוך העמים, כנוקף זית, כעוללות עם קלה וציר. המה ישאו קולם ירונו, בגאון אדוני צהלו מים. על כן באורים כבדו אדוני, ואיי הים שם אדוני אלוהי ישראל. מכנף הארץ זמירות שמענו צבי לצדיק, ואומר רזילי רזילי אוי לי, בוגדים בגדו ובגד בוגדים בגדו. פחד ופחד ופח עליך יושב הארץ. והיה הנס מכל הפחד ייפול אל הפחד, והעולה מתוך הפחד יילחד בפח, כי ארובות ממרום נפתחו וירעשו מוסדי ארץ. רועה התרועה הארץ, פור התפוררה ארץ, מות התמוטטה ארץ, נוע תנוע ארץ כשיכור, והתנודדה כמלונה, וכבד עליה פשעה, ונפלה ולא תוסיף קום. והיה ביום ההוא יפקוד אדוני על צבא המרום במרום, ועל מלכי האדמה על האדמה. ואוספו אספה אסיר על בור, וסוגרו על מסגר, ומרוב ימים ייפקדו. וחפרה הלבנה ובושה החמה, כי מלך אדוני צבאות בהר ציון ובירושלים, ונגד זקניו כבוד.